מי בא? ראש דייה, אתה между вами. והיא כמה משהו בתוך השלוחה שלך. עם השפיץ של העגל בתוך התחת שלו. בטח. קיצור! זה תמיד ברור טלפון על ז'ופו. לא! זה פשוט יש לה יואו, מה קרה? רגע, אני! תעשי לו הנשמה מ... איך קוראים לאזור הזה? אני נשאל ויורה! תביאו חומש! לא רוצה חומש, תביאו חומש! לא רוצה חומש, תביאו חומש! אני אעשה לו הנשמה ויפלט! נו, הרמת ילדים! לא הרמת ילדים, לא ככה, מה? לא, אני כולי מתקרדת עכשיו! אני לא שכבתי על חרא, נכון? למה? את מריחה ריח? זובה! פלט! משפחה שלך! למה היא קלוצ'י? אני